פרק ב' ועתה עליכם המצווה הזאת, הכהנים, אם לא תשמעו ואם לא תשימו על לב לתת כבוד לשמי, אמר אדוני צבאות, ושלחתי בכם את המארה וארותי את ברכותיכם, וגם ארותיה, כי אינכם שמים על לב. הנני גוער לכם את הזרע, וזריתי פרש על פניכם, פרש חגיכם, ונשא אתכם אליו. וידעתם כי שלחתי עליכם את המצווה הזאת, להיות בריתי את לוי, אמר אדוני צבאות, בריתי הייתה איתו החיים והשלום, ואתנם לו מורה, ויראני, ומפני שמי ניחת הוא. תורת אמת הייתה בפיהו, ועוולה לא נמצא בשפתיו. בשלום ובמישור הלך איתי, ורבים השיב מעוון. כי שפתי כהן ישמרו דעת, ותורה יבקשו מפיהו, כי מלאך אדוני צבאות הוא. ואתם סרתם מן הדרך, הכשלתם רבים בתורה, שיחדתם ברית הלוי, אמר אדוני צבאות. וגם אני נתתי אתכם נבזים ושפלים לכל העם, כפי אשר עיניכם שומרים את דרכי ונושאים פנים בתורה. הלא אב אחד לכולנו, הלא אל אחד בראנו, מדוע נבגד איש באחיו לחלל ברית אבותינו? בגדה יהודה ותועבה נעשתה בישראל ובירושלים, כי חלל יהודה קודש אדוני אשר אהב, ובעל בת אל נחר. יחרט אדוני לאיש אשר יעשנה, ער ועונה מאוהלי יעקב, ומגיש מנחה לאדוני צבאות. וזאת שנית תעשו, כסות דמעה את מזבח האדוני, בכי ואנקה, מעין עוד פנות אל המנחה, ולקחת רצון מידיכם. ואמרתם, על מה? על כי אדוני העיד בינך ובין אשת נעוריך, אשר אתה בגדת בה, והיא חברתך ואשת בריתך. ולא אחד עשה ושאר רוח לו, ומה האחד מבקש זרע אלוהים? ונשמרתם ברוחכם ובאשת נעוריך אל יבגוד. כי שנא שלח, אמר אדוני אלוהי ישראל, וכיסה חמס על לבושו, אמר אדוני צבאות, ונשמרתם ברוחכם ולא תבגודו. הוגעתם אדוני בדבריכם ואמרתם, במה הוגענו? באמורכם, כל עושה רע טוב בעיני אדוני, ובהם הוא חפץ, או איה אלוהי המשפט?